יורו 2012, מיד נעבור לתחזית משחק הגמר בין איטליה לספרד, אך קודם כל אבי מלר עם תקצירי משחקי הערב בין מילאן לאייקס ובין פמגוסטה לדרשדן. חברים, תחזית לערב. עצבים, הדמקאי דני שחמטוב לא מקבל תקציבים מאיגוד הדמקה של ישראל בסך 50,000 ש"ח, וכנראה לא יוכל לייצג את ישראל באולימפיאדת לונדון במקצה הטאקי. את מי זה מעניין משחקי הערב? לא שמעתם שנינט עלתה לליגה הראשונה בצרפת? אני לא מבין! איזה שטויות האלה? על מה אתם מדברים בכלל? איטליה, ספרד? איפה משה פרימו? אני רוצה לדבר על האימון הראשון של ביתר. אתם יודעים כמה אבוקות היו שם? אתם יודעים מה זה? ובסוף המשחק מופע של להקת החבובות כאן באולפן. אני לא מבין למה כל ההופעות האלה בשלוש בבוקר. מה זה, יום הסטודנט? לדפוק את הראש, כהכנה ביורו. מיד יגיע לפה אבי מלר עם תקציר המשחק בין לקורוניה ליובנטוס. איזה שטויות האלה? אתם ראיתם את הדריבל של אבשלום יקותיאל? איזה שחקן חדש בביתר ירושלים. חברים, נראה לי שלא שמתם לב, אך לורן בלאן עוזב את תפקידו בנבחרת צרפת ומועמד לאמן את קריקט מהליגה השנייה, או שם הפונדו מליגת החובבים. אני לא מבין. מיד תחזית ברצלונה ספרד עם נדב ומופע חבובות, תבלו.